ערב טוב, דברי הימים ב' פרק ל"ה, אחד לפני הסוף. ויעש יאשיהו בירושלים פסח להשם. אנחנו עדיין במסגרת הפרקים על יאשיהו שהתחילו כבר בפרק הקודם. ידוע שיאשיהו מוגדר כמלך שב אל השם בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו. הוא עשה מהפכה רוחנית בעם שהתעוררה בפרק הקודם באמצעות בין היתר במציאת ספר התורה. הפרק שלנו מתמקד בנושא מאוד ספציפי, וזה עשיית הפסח. התיאור שעשיית הפסח נמשך עד פסוק י"ח. בעצם עשיית הפסח נזכרה גם בספר מלכים. ספר מלכים, פרק מלכים ב' כ"ג, פסוק כ"א, אבל שם זה נזכר בשלושה פסוקים בלבד. אם אני מזכיר לכם את מה שנאמר במלכים ב' כ"ג כ"א, ויצר המלך את כל העם לאמור עשו פסח להשם אלוהיכם, ככתוב בספר הברית הזה. זהו, כי לא נעשה כפסח הזה ימי השופטים אשר שפטו את ישראל וכל ימי מלכי ישראל ומלכי יהודה, כי מ-18 שנה למלך יאשיהו נעשה הפסח הזה להשם ירושלים. נגמר. אין שום תיאור של הפסח עצמו, חוץ מהעובדה שהוא ציווה לעשות פסח, ושזה היה פסח בקנה מידה היסטורי של עשרות דורות. אבל כאן, במקבילה, יש פירוט רב של הפסח. אנחנו נקרא אותו מא' עד י"ח. ויעש יאשיהו בירושלים פסח להשם. ושחטו הפסח ב-14 החודש הראשון, ויעמד הכהנים על שמרותם ויחזקם לעבודת בית השם. אני מזכיר לכם שלא לפני הרבה פרקים ראינו תיאור של פסח של חזקיהו. נדמה לי שזה יצא לנו גם כן לראות אותו ביחד. חודש השני, פסח שני או בחודש השני. אבל במובן מסוים, גם שבועיים, פשוט לא הספיק לגמור. כן, אבל זה היה שמחה בפני עצמה. בכל אופן, הכתוב מתאר את פסח יאשיהו, כפי שעוד מאוד נראה, יותר, בצורה יותר מקיפה, יותר גדולה, יותר מרשימה, מאשר פסח חזקיהו. הוא גם אומר במפורש, לקראת הסוף, בפסוק י"ח, שזה הפסוק האחרון של הנושא, ולא נעשה פסח כמוהו בישראל מימי שמואל הנביא. וכל מלכי ישראל לא עשו כפסח אשר עשה יאשיהו, והכהנים הלוויים וכל יהודה ישראל הנמצא ביושבי ירושלים. יש אצל חזקיה הכתוב, מזכיר את ימי שלמה, בלמד א', אני חושב, בלמד א', שדובר על הפסח של חזקיהו, נכון? בלמד א', לא, בלמד. שמה נאמר בלמד פסוק כ"ו, ותהי שמחה בירושלים, כי מימי שלמה בן דוד וישראל לא כזאת בירושלים. אבל פה זה מימי שמואל. צריך לזכור שזה אחרי. זאת אומרת, אם כתוב שלא נעשה כזה, זה כולל גם את פסח חזקיהו. כנראה שהפסח של יאשיהו היה הרבה יותר מקיף, הרבה יותר יסודי, הרבה יותר רציני. אפשר לומר שאחד ההבדלים זה שאצל חזקיהו היו חלקים שלא הצטרפו. אנחנו יודעים חלק ממנשה ואפרים לא, שנית זה היה בחודש השני, אז לא ממש תקני. פה זה לפי הספר. הוא לא הספיק אז לעשות את החודש הראשון. נכון. פה זה לפי הספר, כי פה זה חלק ממש מהפכה רוחנית. כתוב מדגיש, פסוק א', נחזור אליו, וישחטו הפסח ב-14 לחודש הראשון, ואולי יש כאן רמיזה, לא כמו אצל חזקיהו. ויעמד הכהנים על משמרותם, ויחזקם, ואתם זוכרים שם מדובר על הכהנים שהם קצת הרגישו לא נעים, ומה שלא היו מוכנים. פה הכל עובד לפי הספר. ויאמר ללוויים, המבינים לכל ישראל, המבינים כאן מסבירים, הקדושים להשם. ואז בא משפט תמוה מאוד. מה הוא אומר להם במסגרת הפסח? תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד מלך ישראל, אין לכם מסע בכתף. עתה עבדו את השם אלוהיכם בית עמו ישראל, ואכילו בית אבותיכם כמחלקותיכם, בכתב דוד מלך ישראל ובכתב שלמה בנו, ויעמדו בקודש לפלוגות בית האבות לאחיכם בני העם וחלוקת בית אב ללוויים. ושחטו הפסח והתקדשו, לכינו לאחיכם לעשות כדבר השם נפשם. בסך הכל מה שהוא אומר להם זה להתארגן ולהתכונן למשימה. יש לכם משימה, יש לכם חלק מרכזי בפסח הציבורי הזה,
הכהנים מקריבים, אבל מי ישחט ומי יטפל ומי יארגן, מי יעשה, אתם כביכול הנציגים של העם, אתם המקשרים בין העם, הכהנים עובדים במקדש, אבל העם שכולו צריך להקריב, מישהו צריך להיות המתווך ביניהם, זה אתם. מה שלא מובן פה... עניין של אהרון, אהרון הקודש. על העניין של אהרון הקודש אתה מדבר? כן, מה שלא מובן פה זה המשפט באמצע פסוק ג' תנו את אהרון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד. איפה אהרון הקודש נמצא שצריך לתת אותו? מה, הוא לא בפנים? קיבצו שם, ביד ברור שלקחו אותו, צריך להחזיר אותו, למה מתי לקחו אותו? מתי? בשיפוץ. בשיפוץ בפרק הקודם. שם את אהרון הקודש. זה נאמר או שאתה משער כך? משער. זה לא נאמר שהוציאו את ה... לא נאמר בפרק הקודם שאמרו שעשו בדק הבית וכולי, אבל לא נאמר שהוציאו אותו. אז אולי... אפשר להסיק מפה שהוציאו אותו. אפשר להסיק מפה שהוציאו אותו, אפשר לפרש את זה גם... ככה גם עשו את ספר התורה. אפשר גם... ספר התורה מצאו, כן, אבל לא כתוב שאת אהרון הקודש... אפשר גם להסביר את זה בצורות אחרות, זה לא שאפשר להשיג מכאן את זה בהכרח, זאת אופציה, אבל המפרשים הלכו בדרכים אחרות. למשל, אני אקרא לכם את המיוחס לרש"י, לפי פשוטו שהעבירו מנשה ועמון את אהרון וישימו תחתיו פסיליהם, כדי מוכח לעיל במנשה וישם פסל הסמל. אתם זוכרים בפרק ל"ג נאמר שמנשה שם את פסל הסמל, או הסמל, איך כתוב שם, באיזה סגול, או איפה זה היה, בפרק ל"ג, פסל הסמל, בפסוק זין. לא כתוב, גם שם לא כתוב שהוא הוציא, אבל המיוחס לרש"י אומר, אם הוא שם את פסל הסמל, אז כנראה הוא יחליף משהו במשהו. מקווים. מה? אנחנו מקווים שלפחות מוציא את ה... אתה אומר שזה עדיף ככה, יכול להיות, לא יודע. בכל אופן, לפיכך ציווה ישעיהו להושיבו, יותר נכון צריך להגיד להשיבו, וליתן אהרון ממקומו. זה המיוחס לרש"י. הרד"ק אומר, תנו את אהרון הקודש, אולי הוציאו מן השם משם, כאשר שם הפסל בבית האלוהים. אז זה אותו דבר. אז זה אפשרות אחת, שהיה צריך להחזיר אותו אחרי שהוציאו אותו. מתי הוציאו? אז אתה אמרת אולי תוך כדי השיפוץ. אז לכאורה, אם זה רק תוך כדי השיפוץ, אז זה קצת מוזר שהוא מצווה על החזרתו, כי מי שהוציא בשביל לשפץ ודאי יודע שצריך להחזיר. לא צריך לכתוב. הציווי כנראה נאמר, לפי דעת המפרשים הללו, על רקע פעולה שהיא לא פעולה זמנית. כי כזה אנטי הוא היה, לא ייתכן שהוא אישור שם את אהרון הקודש. מנשה. לכן היה צריך לצוות להחזיר. אולי... אתה בתשובה אבל. כן, אבל זה אחד מהקושות. הוא השאיר שם את הסמל, את הפסל הזה? זה מה שהרד"ק שואל. יש לי תמוה. האח לא יחזירו שם, אחר ייכנסו ושב בתשובה. אבל הוא שב בתשובה, אז איך הוא לא תקן. מה של תשובה אם הוא משאיר שם את הפסל? אז זה פירוש אחד בכל אופן. פירוש אחר שמביאים המפרשים בשם חז"ל, כבר המיוחס לרש"י מביא את זה, רבותינו אמרו שאמר ללוויים לגונזו שם. יותר מפורש ברד"ק, רז"ל פרשו שציווה לגנוז את אהרון כדי שלא יגלה עם הגולה. זה באמצע מסיבת הפסח, זה בעצם חג הפסח, אז בדיוק צריך לגנוז אותו. לא הגיע הפסח. לא, אנחנו מדברים על הי"ד מקריבים את הקורבן, אז בדיוק צריך לגנוז אותו. עוד לא הקריבו, הוא לא יכול לחכות עד... עוד לא הקריבו, הפסוק הראשון זה הכנה. לא, הפסוק הראשון הוא הכנה, עוד לא הגיע 14, כתוב אומר לך שהוא עשה, אבל בפועל בהמשך הפרק אתה רואה שהקרבת הקורבן היא יותר מאוחר. זאת אומרת, הוא עשה את זה כהכנות, לא באמצע, בהכנות. יומיים קודם, יום קודם. אז אף על פי כן, אם הוא כבר חוגג פסח כזה גדול, תשאיר את המקדש של מכונו. כל הרעיונות הגדולים שלו. בשביל התורה, אין לי מה לענות עליה, אני רק יכול לקרוא לכם את המקור, שזה בתוספת הסוטה. פרק י"ג, משנגנז אהרון, זה כאילו נתון, שנגנז אהרון, נגנז עמו צנצנת המן וצלוחית של שמן המשחה, מקלו של אהרון, שקדי אפרחיה וארגז של שוב פלישתים, דורון לאלוהי ישראל. כולם היו בית קודש הקודשים, משנגנז אהרון, נגנזו עמו דברים. זה פחות חשוב לנו כרגע מה נגנז איתו, מה שחשוב לנו זה ההמשך. מי גנזו? נתון שהאהרון נגנז. לא רשום בשום מקום. זה מסורת בחז"ל לפי דעה מסוימת. לא כולם כך סוברים. מסורת שהרמב"ם אימץ אותה. הרמב"ם כותב, לראות בית הבחירה, שהאהרון
נגנז על ידי ישעיהו במחילות עמוקות ועקלקלות, משהו בסגנון. מה? ששלמה בנה. ששלמה הכין. ומי גנזו? יאשיהו המלך גנזו. כך אומרת התוספתא. מה ראה? מה פתאום? מאוד אתה שואל לפני פסח. כיוון שראה כתוב בתורה, ילך השם אותך ואל מלכך, הוא ראה את הגזירה שכתובה בתורה בפרק הקודם, הרי אמרו לו שהיא לא תתבטל. לא בימיו. רק לא בימיו. חולדה, לא בימיו, אבל אמרו לו שזה לא יתבטל. אז מה הוא עשה? אז הוא חשב שאחרים לא יעזו לעשות, אז הוא החליט לעשות מעשה, פיקד ללוויים וגנזו. למה? כדי שכשתגיע הגלות, שלא ייקחו יחד את הארון. זאת אומרת, הוא ידע שתהיה בוודאות גלות, הוא לא רצה שהמגלים, בחדנצר, לא יהיה מי שיהיה, יגלה גם את הארון. זה מעניין, כשאר הכלים פחות קריטי, הארון הוא לא מוכן. שנאמר, ויאמר ללוויים המבינים בכל ישראל, הקדושים להשם, תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה מלך ישראל. אמר להם, גנזו אותו שלא יגלה לבבל כשאר כל הכלים. מיד גנזו אותו הלוויים. אבל לא כולם מסכימים לזה, רבי אליעזר אומר, ארון גלה לבבל. יש עוד מי שחושב כך, אבל בסוף חוזרת הדעה, ארון נגנז במקומו. כלומר, לפי המסורת הזאת של חלק מחז"ל, בוא נדייק בדברנו, הפסוק הזה לא מדבר על החזרת הארון למקום הטבעי שלו אחרי שהוציאו אותו, בדיוק להפך. הוא אומר להם, תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד מלך ישראל. יש איזה מבנה, בית, לפי זה לא בית המקדש באופן כללי, זה מבנה מיוחד של שלמה, אז כבר שלמה הכין את המקלט הזה לארון. זה מאוד מעניין התפיסה הזאת שאומרת שמאז בנייתו חשבו על אפשרות החורבן ודאגו שהארון לא ייפול לידיים זרות. מעניין, למה דווקא הארון? למה לא המנורה למשל? נו, מה אתם אומרים? למה דווקא הארון? מנורה, שולחן, מזבח. זה שיח. הארון זה מקום השראת השכינה, כי בין שני הקרובים בלי הארון בכלל. כל הכלים... בפרק הקודם כתוב שהנביאה כבר אמרה להם שיגלו. ולכן הוא פחד אולי. זה מה שכתוב, מה שקראנו, שהוא קרא בפסוק בתורה, זה הספר שהוא מצא, וחולדה אמרה לו שזה לא יתבטל, וההבדל, כמו שהתחלנו לומר, בין הארון לשאר הכלים הוא מאוד חשוב, הוא מהותי. כל שאר הכלים זה כלי עבודה. הארון זה לא כלי עבודה, הארון זה המקום של השראת השכינה מבין שני הקרובים. אז הוא לא מוכן שהארון השם. תשובה למשהו שאל, אולי בזה שהוא ראה איזה שליחות אלוקית כזאת, שקדוש ברוך הוא פנה אליו ונתן לו בדיוק את הקטע הזה. והוא יודע שלפני זה יהיו רשעים, ופחד שגם אחרי זה יהיו רשעים, אז הוא רצה לעשות משהו, הוא לא יודע... למה דווקא לפני פסח? אבל הוא לא יודע מתי הזמן שלו נגמר. אפשר לעשות יום אחד אחרי פסח. אבל כשהיא אמרה לו את זה, אז זהו, הוא עכשיו רוצה... אבל רואים מכאן שזה קשור לפסח, אני חושב שהשאלה... לא קשור לפסח, קשור לזה שהוא רוצה לעשות כמה שאתה אומר. אבל אתה רואה, כתוב, ויעש ישעיהו פסח להשם, ויעמד הכהנים על משמרותם לצורך מה? לצורך הפסח, ויאמר ללוויים שזה, אתה מתארגן לפסח, זה ברור, זה מה שכתוב. ובמסגרת ההתארגנות לפסח זה כמו חס ושלום ביאור חמץ. במסגרת ההתארגנות לפסח אתה מצווה את הלוויים, כביכול הוא לא רוצה לעשות את הפסח בלי שהוא דאג לפני זה לארון. אז הייתי אומר הפוך על הפוך. זאת אומרת, אתה צודק, ברור מהפרק שזה חלק לא בתוך הפסח, הכנות לפסח, וצריך לומר כך, שהוא לא היה מוכן לעשות את הפסח בלי שהוא בטוח שהארון בטוח. כי בלי הארון הזה לא יהיה פסח אף פעם. למה? מפני שזה מקור ההשראה. הוא דווקא מוציא אותו. פסח אפשר לעשות גם בלי מקדש בכלל. אבל הוא מוציא אותו. מה שאני מתכוון לומר זה, אני התכוונתי לומר בניסוח אחר. זה משהו מטאפורי כזה. אולי, אני הייתי מנסח את זה אחרת. דיברנו פעם על זה שבכל, במקרא, בכל פעם שיש צומת של התחדשות רוחנית, זה מתבטא בפסח. אצל חזקיהו, אצל יאשיהו, בבית שני, בכניסה לארץ. מילה בפסח. מילה ופסח, פה אצל חזקיהו ויאשיהו אני לא זוכר את עניין המילה שהם מצוין, ויהושע זה המילה, אבל במקומות אחרים זה רק פסח. ומה שאני רוצה לומר זה כך, קצת מצרים, נכון, אבל במקומות האחרים זה פסח, והוא רואה את חגיגת הפסח כאיזשהו שיא. עכשיו, הוא כנראה מבין לפי הדרשה הזאת, כבר אמרתי שלא כולם מסכימים איתה בחז"ל, אבל הוא כנראה מבין שהשיא הזה לא יהיה שלם אם לא הסרתי מראש את סכנת שביעת הארון כשברור שתהיה גלות. כביכול מבחינתו
זה יותר משמעותי לעשות את הפסח שהארון מקומו מובטח. זה מה שצריך לומר. כך צריך לומר, כפי שקראנו מקודם, גם רד"ק וגם המיוחס לרש"י פירשו אחרת, שהכוונה להחזיר אותו למקום. זו תפיסה הפוכה, תחזירו אותו למקום כדי שהפסח יעשה בצורה נכונה, לא תגנזו אותו. אבל בכל אופן יש כאן רמז למסורת מאוד דומיננטית בספרות חז"ל, שגם הרמב"ם כתב אותה במשנה תורה, שיאשיהו גנז את הארון. אגב, יש לירמיהו שפרק בזמן יאשיהו, יש לו נבואה שאומרת שבעת ההיא לא יאמרו עוד ארון השם, אלא יקראו לירושלים כיסא השם. אז יש שטוענים שזה קשור לזה שיאשיהו גנז את הארון, אז איכשהו בצורה זו אחרת. אין שום חיצוניות לגבי יש, אני חושב שסמטתיהו מדבר על זה, אבל נראה לי שהכל יונק במסורת הזאת, כי אני לא יודע אם יש איזושהי מסורת עצמאית שמדברת באופן עצמאי. אומרים שבתיאור של, תסתכל בסוף ספר המלכים בירמיהו, כשמתארים את הגלות ואת הכלים שהגלו, לא כתוב שם אהרון, אבל יש גם כלים אחרים שלא כתובים, אז אני לא יודע עד כמה זה הוכחה. יש, אני רואה פעם הרצאה של אליצור לפני שהוא נפטר, שהוא טען שהוא יודע איפה נמצא אהרון, אני חושב, שמחפשים את הארון, המסורת הזאת עוררה את הדמיון, ואני חושב שהרב גורן אחרי חשת ימים, הוא בא עם מכשירים שגילו מתכת, דברים, עשו שם... לא יודע, פרופסור יהודה אליצור. נדמה לי שבהרצאה ששמעתי ממנו לפני שהוא נפטר, אז הוא דיבר משהו בכיוון הזה, אם אני זוכר נכון. אולי זה כבר כתוב, אני חושב שזה כתוב אפילו בספר שלו, לא בדקתי לפני השיעור. אף אחד לא יודע ממש, אבל כל מיני רמזים. אבל יש גם כן דעה שהוא נמצא באיזשהו כנסייה, מנזר באתיופיה. זה אם הוא גלה. זה לא לפי המסורת. לפי המסורת שאמרנו עכשיו הוא לא גלה. אז הוא צריך להיות במחילות בתוך הר הבית. זה לפי המסורת הזאת של מי שאומר שהוא נגנז. מי שאומר שהוא גלה, זה משהו אחר, יש גם דעה שהוא גלה. אני צריך לחפש אותו עכשיו, אני יודע איפה. יש פירוש שלישי לגמרי שראיתי, לא במפרשים הקלאסיים, שאומר שבכלל המילה תנו לא צריכה להתפרש כציווי, אלא זה כמו מקור, למרות שזה לא צורה רגילה. בהינתן ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה, אין לכם מסע בכתף. כלומר, העובדה שהארון נמצא במקומו, היא אומרת שאתם אין לכם תפקיד של נשיאה, הרי לפני שהארון היה במקומו, אז מה הוא רוצה להגיד להם בזה? יש לכם תפקיד אחד. לא, אתם לא משוחררים, חינוך. יש לכם עכשיו זמן, התפנה לכם המון זמן. כן, אתם, התפקיד, הפעם היה לכם תפקיד פולחני של נשיאת הארון. מאז ששמו אותו, נגמר, אז מה? אז יש לי עכשיו בשבילכם ג'וב חדש. לא יודע אם כל כך חדש, אבל אני מחדד את הג'וב שנשאר לכם, חינוך. הפירוש הזה מסתדר טוב עם ההמשך. כן, עם ההמשך. בשביל זה הוא נאמר, בהינתן ארון הקודש, אין לכם מסע בכתף. אתה מה? עבדו את השם אליכם, כי לפי הפירושים האחרים הקשר לא לגמרי ברור. מה זה אתה עבדו? זה לא, שני דברים לא קשורים. אבל אם אני אומר, בהינתן הארון אין לכם מסע בכתף, ולכן זה התפקיד שלכם, אבל הבעיה היא שלא כתוב בהינתן, כתוב תנו, אז לכל פירוש את החיסרון שלו. בכל אופן, מה שברור זה שעיקר התפקיד שהוא מטיל עליהם זה לארגן את הפסח ולהיות השליחים של העם, נקרא לזה כך. הם הדואגים לעם, הם המסבירים לעם, הם מתארגנים במחלקות. פה יש את המילה פלוגות, את המילה פלוגה מהצבא. כל הצבא נמצא פה, מחלקה ופלוגה, מחלקותיכם ופלוגות, בתי אבות. לאחיכם בני העם, אתם צריכים להתארגן לדאוג לאחיכם בני העם. ושחטו אפה, אתם השוחטים. למרות ששחיטה כשרה בזר, אבל אנחנו לא רוצים. למרות שזר יכול לשחוט. זר יכול לשחוט, אבל אמרו, במקרה הזה הזרים פה הם יותר מדי לא מבינים, לא יודעים. אנחנו רוצים שאתם תהיו השליחים של עם ישראל. אתם צריכים להתקדש, לא יודעים מי מהישראלים מתקדש, לא יתקדש, לא רוצים בעיות. וירם יאשיהו, פסוק ז', לבני העם, צאן, כבשים ובני עזים, הכל הפסחים, לכל הנמצא למספר 30,000, ובקר 3,000, אלה מרכוש המלך. יאשיהו אומר, לא מספיק שאני מארגן פסח, יש אנשים שאין להם כסף, או שלא רוצים להוציא כסף. אני תורם. On the house. on the house, כן, שר האוצר אולי לא כל כך הסכים, אבל הוא כפה עליו, מרכוש המלך, אולי זה החוש הפרטי, לא קשור לשר האוצר, 30,000 צאן, כבשים ובני עזים, ובקר 3,000. למה הבקר? למה צאן, כבשים ובני עזים ולמה הבקר? אז אפשר לדייק בכתוב. צאן, כבשים ובני עזים, הכל הפסחים. אז למה הבקר? לחגיגה. מה זה חגיגה? חז"ל אומרים שיחד עם קורבן הפסח היו מביאים קורבן חגיגה. מה התפקיד של החגיגה? כדי שהפסח יאכל על הסבה. אבל אם, אתה לא חייב להביא אותו, רק אם יש הרבה אנשים.
וקורבן לא מספיק, ואחרי שאוכלו אותו יישארו רעבים, וזה לא טוב, צריך שהפסח יחל על הסבא, אז אתה מביא לפני, זה קורבן חגיגה, אוכלים קודם מזה, ואחרי זה עם קורבן, אבל אם יש מעט אנשים, והם יסברו מהפסח, לא צריך חגיגה, לא תמיד צריך להביא חגיגה. אז לכן גם היחס פה הוא 30,000 לעומת 3,000, כי העיקר זה הפסח. אבל כל בקר זה כמו... זהו. זה גם נכון, זה גם נכון, זה לא כמו 20, אבל בסדר, יכול להיות. אבל העזים גם כן שוחטים לקורבן פסח? כבשים או בני העזים? בני העזים הכוונה. לא בקר, בקר אי אפשר להביא קורבן, כי פסח להביא משכו לכם צאן למשפחותיכם שחטו הפסח. כבש בן שנתו לעולה. כבש בן שנתו לעולה, כן. בן שנתו לעולה. בפסח כן בטח. כבש רק זה חברותות, עושים גם חברותות. כבשים ובני העזים, כתוב פה, גם בני העזים. כבש בן שנתו לעולה. יש קושר בתחילת זה לא עולה, זה לא קשור, זה לא עולה. כן, אבל הפסח יכול להיות כבש או עז. פסח זה לא עולה. זה ההפך מעולה. עולה נשרף קליל. נכון. זה הפוך. אבל מבחינת, זה נכון, זה לא בא מהבקר. לא בא. לא בא מהבקר. אז מה שכתוב פה בקר, אגב, מכאן הבסיס לתירוץ על קושיה מאוד ידועה, כי בספר דברים, כשמדברים על הפסח, כתוב, תסתכלו רגע בדברים, מי שיש לו אפשרות, תסתכל, מי שאין לו אפשרות יקשיב, בדברים פרק ט"ז, כמדומני, נראה אותי. ט"ז, פרק ט"ז, כתוב בפסוק ב' וזבחת פסח להשם אלוהיך צאן ובקר. וזבחת פסח להשם, אז כולם שואלים איך יכול להיות, הפסח לא בא מהבקר. אז מה עונים? צאן, הפסח, הצאן זה הפסח, הבקר על החגיגה. מאיפה התירוץ הזה? מכאן. הנה אתה רואה, הוא הרים לבני העם כבשים צאן לפסחים ובקר, למה? למשהו אחר. זה ממש הבסיס לתירוץ הזה. ושריו, אני ממשיך לקרוא פסוק ח' לנדבה לעם, גם השרים התנדבו, אולי לא היה נעים להם, לכהנים וללוויים, הוא הרים לעם, הם תרמו לכהנים וללוויים. חלקיהו, זכריהו ויחיאל, נגידי בית האלוהים, לכהנים, נתנו לפסחים 2,600 ובקר 300. תמיד הפסח יותר מהבקר. וחנניהו ושמעיהו ונתנאל אחיו וחשביהו ויעל ויוזבת שרי הלוויים הרימו ללוויים לפסחים 5,000. אז נתנו גם לישראל, גם לכהנים וגם ללוויים. לכל אחד מצאו תורם. יש תורם לעם, זה המלך, כי זה הכי הרבה. יש תורמים לכהנים ויש תורמים ללוויים. שלא יגיד מישהו שאין לי. זאת אומרת, זה פסח ממלכתי מאורגן. ותיכון העבודה ויעמדו הכהנים על עומדם והלוויים במחלוקתם כמצוות המלך. המלך נתן פקודה, כל אדם יהיה במקום שלו. וישחטו הפסח ויזרקו הכהנים מידם והלוויים מפשיטים. זה ממש היה עסק משותף. ויסירו העולה לתיתם למפלגות לבית אבות לבני העם להקריב להשם. לא ברור מה זה, מקובל להגיד שהעולה הכוונה לא קורבן העולה, כי פסח זה לא עולה, אלא העולה הכוונה חלקים מהקורבן שאותם צריכים להעלות על המזבח. האימורים, החלב, כן. ככתוב בספר משה, וכן לבקר. מקודם דיברנו על פסחים וכן לבקר. ויבשלו הפסח באש כמשפט, שזה משפט מוזר. ויבשלו הפסח באש. בדיוק, לא משתמשים במילה בישול. למה להשתמש במילה בישול? כתוב פה באש, אז זה היה צריך כתוב, ויצלו הפסח באש. אסור לבשל. אל תאכלו ממנו נע, חובה, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים. אז הוא אומר לך כתוב, בסדר, אני לא אמרתי לבשל במים, לבשל באש, אבל בכל זאת אתה שואל, אז למה השתמשת במילה הזאת? התשובה היא כמו שאמרנו קודם, כי זה בא להסביר לנו עוד קושי בספר דברים. בספר דברים כתוב, בהמשך לבזבחת פסח להשם אלוהיך, אז כתוב שם בפסוק ז' ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר. וכולם שואלים, מה זה ובישלת? בספר דברים, לא צריכים לחכות לדבר הימים בשביל לשאול את השאלה הזאת. בספר דברים, פרק ט"ז, פסוק ז', כתוב ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר. על הפסח. אז אומרים המפרשים, תסתכלו, כל המפרשים שאמרה רש"י ורמב"ן ובן עזרא אחרים, ובישלת באש. מאיפה הם יודעים? מכאן, מדברי הימים. זאת אומרת, בדברי הימים כתוב ובישלת בכוונה, שתדע שמה שהתורה אמרה ובישלת, הכוונה באש, שלא יהיה לך ספק. צריך לצלות אותו לפי הדין. נכון, הבישול באש זה צלייה. בישול זה מילה כללית לפי זה. כלומר, הכתוב בדברי הימים נקט בכוונה במילה בישול,
כדי שתדע שמה שהתורה בדברים אמרה ובישלת, הכוונה באש. לכן הוא אומר, ויבשלו הפסח באש. והקודשים בישלו בסירות. מה זה הקודשים? זה החגיגה. קורבן החגיגה אין לו דין של פסח, אז אפשר לבשל אותו בסירות. מה זה בסירות? בסירים, היינו במים. אז יש דבר שבישלו באש, ויש דבר שבישלו במים. אז אני יכול לשכלל את התירוץ. כשהתורה אמרה ובישלת ואכלת, למה היא נקטה בלשון ובישלת ולא בצלית? כדי להאכיל את שניהם. להאכיל את הצאן ואת הבקר. את שניהם תבשל. אתה לבד תבין, ואם לא תבין לבד תקרא דברי הימים, שאת הפסח תבשל באש, ואת החגיגה תבשל באש, ואת הבקר תבשל במים. אז זה מעניין, התירוץ יותר משוחרר ממה שחשבנו. זה לא שזה רק בישול באש, זה בישול כללי שבא לצאת ידי חובה גם של הצאן וגם של הבקר. אז תבין לבד, ואם לא תבין לבד אז דברי הימים יסביר לך. זה השאלה בגלל שאנחנו משתמשים בימינו בבישול למים. אז מילה להגיד אבל המפרשים אומרים שבכל המקרא זה המקום היחידי שבישול מוסר על אש. ורדק נדמה לי מאיר על זה. זה גם דברים וגם דברי הימים. כן, אז הוא אומר, חוץ מדברים זה המקום היחידי שאפשר ללמוד ממנו שלשון בישול נופלת על אש, ואני חושב שזה לא במקרה, כי בדרך כלל בישול זה לא באש. התורה בדברים השתמשה בזה כדי לכלול גם את הבקר. בדרך כלל בישול זה לא באש, צלייה זה באש. התורה בדברים השתמשה במילה בישול כדי לכלול בזה גם את הבקר. בספר דברי הימים מסביר לנו את זה, שכשהתורה אמרה לבשל היא התכוונה את הפסח באש ואת הבקר במים. רד"ק אומר לא מצא במקום אחר לשון בישול וצלי. זה מה שאמרתי, כן. ויבשלו הפסח באש כמשפט, אני חוזר לפסוקים, והקודשים, דהיינו החגיגה, בישלו בסירות ובדוודים ובצלחות, זה כלי בישול, כן, שיש להם תוך, ולכן יש בהם מים. ויריצו לכל בני העם. בקיצור, יש כאן קבוצת ציירת, זה הלוויים, שהיא מארגנת את העניינים. היא מארגנת כדי שלא יתפקד מקומו של אף אדם, ואף אחד לא יגיד, אני לא יודע, אני לא מספיק. ואחר הכינו להם לכהנים, זאת אומרת, קודם כל הכינו את הפסחים לעם, ואחרי זה הכינו לעצמם ולכהנים. כי הכהנים לארון בעלות העולם וחלבים עד לילה, אין להם זמן, הם עסוקים. אז הם צריכים להכין גם והלוויים הכינו להם, לכהנים בני אהרון. והמשוררים בני אסף על מעמדם, כנזרת דוד, ואסף והמן וידותון חוזה המלך, והשוערים לשער ושער, אין להם לסום על עולתם, כי החם הלוויים הכינו אותם. בקיצור, הכינו להם. כל אחד במקומו, ואומרים אתה לא צריך לזוז, תישאר פה, אנחנו נסדר לך את הקורבן, נטפל בקורבן, נביא לך, נשחט בשבילך, נביא לך, אתה בתפקיד שלך, אתה שוער, תהיה שוער, אתה מנגן, תהיה מנגן, אנחנו מארגנים את העניינים. כל אחד יש לו תפקיד. ותיקון כל עבודת השם היום ההוא לעשות הפסח ועולות עולות המזבח השם, הוסיפו גם קורבנות עולה, שזה לא חלק מהפסח, כי מצוות המלך יאשיהו, ללמדך שיאשיהו ארגן את הכל. ויעשו בני ישראל נמצאים את הפסח ואת האביב ואת החג המצות 7 ימים, ולא נעשה פסח, אתם יודעים שפסח הכוונה קורבן הפסח, לא 7 ימים, 7 ימים זה חג המצות. ולא נעשה פסח כמו בישראל מימי שמואל הנביא, במלכים כתוב מימי השופטים, פה אומרים לך שמואל הנביא, בחרו דמות, וכל מלכי ישראל לא עשו כפסח אשר עשה יאשיהו והכהנים הלוויים וכל יהודה וישראל נמצא. לא כתוב שהם לא עשו בכלל, לא עשו כמו הפסח הזה, כלומר כנראה היה חלקי, פה זה היה מקיף, כי הרי אין ממלכת ישראל יותר, אז כולם כבר תחת השפעתו של יאשיהו, אף אחד כנראה לא התנגד כמו שהיה בזמן חזקיהו, כולם היו מוכנים, לא היה צריך פסח שני, לא היה צריך שום הנחות, לא היה, אבל כתוב שם שכשהוא שלח שליחים, לא כולם הסכימו לבוא, צחקו עליהם, פה זה לא כתוב, זאת אומרת כאן יאשיהו הצליח יותר ממה שחזקיהו הצליח. כולם עשו וכולם עשו פסח ראשון, אצל חזקיהו עשו פסח שני ולא כולם. כי חלק ממנשה ויששכר לגלגו על השליחים כששלחו. לכן זה יותר מקיף, לכן הכתוב יוצא מגדרו. מה שהטרגדיה היא שכל זה נעשה למרות הידיעה שזה לא יעזור. זאת אומרת, מבחינת החורבן זה לא יעזור, כי נגזרה גזרה. רק המלך אולי יודע. המלך יודע, אבל המלך יודע, למרות זאת עושה. הייתי אומר שזה הלשמה האמיתי. ירמיהו אמר את זה. שמה? שהגזרה נגזרה. זה בפרק הקודם. חולדה. למה אתה אומר למרות? חולדה אמרה למי? למלך. זה יותר משמעותי, מפני שדווקא במצב כזה אתה רוצה להבטיח את המורשת ומשהו כזה, אז אתה עושה דברים משמעותיים. לא, אבל גם יש עוד נקודה. גזירה רעה, הקדוש ברוך הוא יכול לבטל. זה מה שרציתי להוסיף, שיכול מאוד להיות שאחרי כל הדברים הללו אז אולי הגזרה הייתה משתנית. היא לא השתנתה לא בגלל שאי אפשר לשנות אותה, אלא שאנחנו יודעים ממקורות אחרים שהעם לא באמת הלך אחריו. בפסח הוא הלך אחריו, אבל בתשובה הכללית לא כולם הלכו אחריו. לכן נפל מגידו שם. לכן נפל מגידו.
ירמיהו אומר, בכל זאת לא שבה אליי, כי אם בשקר. בדלתות. בדלתות. תקראו את המשל הזה, סיפרו לכם אותו. יש משל שנראה במדרש, איך העם עבדו על המלך. המלך הרי נתן הוראה ושלח את כל השליחים שלו, לא תהיה פה עבודה זרה בכל הארץ. מי יעשה עבודה זרה כשהוא מסתכל בסכנת מוות? הם לא עד כדי כך אוסרים את הנפש לעבודה זרה. אבל לא רצו לוותר, אז מה עשו? אומרים שהיו מצאים להם דלתות עם שתי כנפיים. והיו מצאים עבודה זרה על שתי הכנפיים, שאי אפשר לראות אותה על כנף אחת, כי זה רק חצי. אז כשהשליח נכנס פותח את הדלת, אז פותח את שתי הדלתות, הוא לא רואה. בודק, הכל נקי, יוצא, סוגר את הדלתות, חוזר את ה... וככה תיארו חז"ל בציור המיוחד הזה. כי הם יכולים עבדו על השטחים של המלך. הוא חזר, אבל העם לא ממש היית. אבל בפסח רואים שהם היו איתו. דווקא בפסח הם היו איתו. הנבואה של חולדה היא אמרה לכולם או רק למלך? היא אמרה לשליחים שעברו למלך, אני לא מניח שלא ידעו. אולי זה מראה על האמונה החזקה של ישעיהו, שלמרות יאשיהו. למרות הנבואה וזה, הוא לא... אין לי ספק שזה לשבחו, כן. 1-2, או שהוא לא התייאש, או שהוא אמר לשמה, שזה עוד יותר גדול. טוב, אז זה הסיפור של הפסח, ומכאן נעבור לחלק השני, כי הזמן מתקדם ויש לנו עוד חלק בפרק. ב-18 שנה מלכות ישעיהו נעשה הפסח הזה, אז אנחנו יודעים שזו השנה החשובה בזמן ישעיהו. אחרי כל זאת, ואתה הקורא אומר, איזה שיא. מצווה ראשונה. איזה שיא הגענו, פסח שלא נעשה קרוב מימי שמואל. המשיח צריך להגיע, מה זאת אומרת? למרות שרש"י אומר שזה לא פסח מיוחד, שמיוחד אומר רש"י בסוף בגלל שכל אחד דאג לאנשים שלא להם מיוחס לרש"י, כן. מיוחס לרש"י מסביר למה זה היה... נכון, הוא קצת מוריד את הרמה. מה שהיה? שהמיוחד בו לא היה בכל הבחינות, אלא בהיבט מאוד מסוים. זה נאמר אבל פשט הפסוקים מראה שהכתוב יוצא מגדרו כדי לשבח את הפסח. ולכן הכתוב טורח לומר לך שלמרות כל זה, ואתה כבר משוכנע פעמי משיח, מה אומרים לך? אחרי כל זאת, אשר הכין ישעיהו את הבית, הכין, ארגן, סידר, תיקן, החזיר, הכל, מה עוד חסר? גאולה. עלה נכו מלך מצרים לחם מחרקמיש על פירת. מבחינת התאריך למניינם אומרים שזה 609 לפני הספירה. לפי החשבון, ככה זה יוצא, 609 לפני הספירה. הבית חרב ב-586 לפני הספירה. אתם יודעים שלפני הספירה אנחנו הולכים, הזמן מתקצר כשהוא מתקדם, לא גדל, זה לפני הספירה. אז 586 זה החורבן, 609 זה מות ישעיהו. מה המיוחד בתאריך הזה? וזה מה שכתוב כאן, שנכו, דהיינו מלך מצרים, פרעה נכו, עולה להילחם בחרקמיש, כתוב פה זה על פרת. מצרים עולה לפרת. למה? להילחם. עם מי להילחם לא נאמר כאן, אבל במלכים כתוב להילחם באשור. אבל מתוך תעודות חיצוניות, ומתוך מה שיוסי מלכיהו מספר לנו, מסתבר, לא, זה דרשת חז"ל, מסתבר שהוא לא נלחם באשור, נלחם לטובת אשור. אז נגד מי? נגד בבל. ב-609 מלכות בבל התחילה להנחיל הפסדים לאשור. עד אז אשור משלה בחיפה, לא זוהי שהגלתה את ממלכת ישראל. ב-609 מלכות בבל התחילה להיראות כמאיימת על אשור, והתחילה לה הפסדים. מלך מצרים פחד מהכוח העולה החדש, הלך לכרות ברית עם מלך אשור, ולעזור לו לעצור, לבד הוא לא יכול היה לעצור את הכוח העולה, הלכו להילחם בבבל בחרקמיש על נהר פרת. עולה עכשיו, יוצא לקראתו ישעיהו. מקובל להסביר שישעיהו לא רצה להציל את אשור. ישעיהו אמר ההפך ממלך מצרים, אני צריך לעזור לאשור. אשור החריבה, לא היא הגלתה את ישראל. יש עכשיו מלך חדש, אולי הוא יהיה יותר טוב, הוא בסוף טעה בחשבון, כי מי שהחריב את יהודה זה נבוכדנצר, אבל באותו זמן מי ידע? אז אומרים ההיסטוריונים שזאת הייתה התוכנית, כלומר מלך מצרים חשש דווקא ממלך בבל ורצה לעזור למלך אשור, וישעיהו רצה למנוע ממנו, מפני שהוא לא רצה לעזור למלך אשור, הוא חשב שבבל יהיו יותר טובים. עד שעלה נבוכדנצר חזר משהו... עכשיו תכף נוסיף גם את ויכול סגולה של החודש, אז יש כתבה שלמה על כל המלחמות האלה בתקופה הזאת. 4 שנים אחר כך, אגב הוא לא הצליח לעצור, אבל עדיין המצב היה מאוזן,
4 שנים אחר כך, ב-605, זה היה בזמן יהויקים, נבוכדנצר ניצח בניצחון מכריע את האשורים, וכולם היה ברור להם שהוא השולט בכיפה. והוא חילק את אז כולם הבינו שיש עכשיו מנהיג חדש לאזור, נקרא נבוכדנצר, ולאט לאט מי שלא הבין את זה יותר. אבל זה לקח כמה שנים. אנחנו עוד בשלב שזה בכלל לא ברור. רק 4 שנים אחרי זה יתברר סופית. אגב, ירמיהו, עד אותו זמן, כל הזמן מדבר על גוי מצפון, הוא לא אומר מי. בשנת 4 ליהויקים, הוא אומר להם, אתם רואים את נבוכדנצר, זה הגוי מצפון. עכשיו אף אחד לא יכול לחלוק עליי. הנה רואים בעינינו את כל מה שאמרתי, גם אם לא הזכרתי שם, עכשיו זה מתממש. למה לא האמינו לו לפני זה? כי לפני זה לא היה כוח מאיים. אשור הייתה ראשה בכיפה, אבל היא הייתה קצת חלשה, כי היא התערערה. אז אמרו, נשאיר אותה כאן. כשבבל השתלטה, אז זה הפך להיות הכוח המאיים. נחזור לפסוקים אצלנו, וישלח אליו מלאכים לאמור, מה לי מלאך, מלך יהודה? לא עליך אתה היום, כאן מלחמתי. זאת אומרת, מה אתה רוצה? הוא אומר, תעזוב, שב בצד, אני עולה ללחם, אתה לא בעסק. ואלוהים אמר למעלני, חדל לך מאלוהים אשר עמי, ועל השחיתך. ולא יעשה יאשיהו פניו ממנו, כי ילחם בו יתחפש. ולא שמע דברי נכו מפי אלוהים. אומרים חז"ל, מה זה מפי אלוהים? לא האלוהים של נכו. פרעה מדבר, מגרונו מדבר הקדוש ברוך הוא בעצם. זאת אומרת שיאשיהו עשה טעות. איך יאשיהו היה צריך לדעת שפרעה נהיה נביא פתאום והוא מדבר בשם השם? מעין זה, אומרים חז"ל, היה צריך ללכת לירמיהו. למה נענש יאשיהו שהוא לא התייעץ בירמיהו? אם היה מתייעץ בירמיהו, היה אומר לו שזה התוכנית האלוקית. לא התייעץ. חז"ל מוסיפים שמה שהפריע ליאשיהו זה שהוא חשב שצריך להתקיים פה ההבטחה האלוקית וחרב לא תעבור בארצכם, אפילו ממדינה למדינה, אומרים חז"ל. מה הייתה הטעות שלו? שהוא לא ידע שהדור לא הגיע לדרגה הזאת. הוא מדד את דורו לפי המצב שלו. ובאמת הדור לא היה ברמה שלו. אז הוא לא ידע שלא הגיע הזמן לדרגה הזאת. אם היה שואל את ירמיהו, הוא היה אומר לו את שני הדברים. א', היה אומר לו, הדור שלך לא ראוי, וב' היה אומר לו, אל תעצור את נבוכדנצר, כי הוא השליח של השם החדש. זה מה שירמיהו אמר בכל הנבואות שלו. הוא קורא לו עבדי, הוא אומר, נבוכדנצר, הוא קורא לו עבדי באחת הנבואות שלו. אז הוא היה אומר לו שני דברים, אל תצדד עכשיו בבבל נגד אשור, כי הוא הכוח העולה. וב', אל תחשוב שאתה במצב שתתקיים בך הנבואה וחרב אתה עובר. הוא לא שאל, אז הוא לא גם לא... זה... מה? כנראה לא נצטווה לומר לו. כלומר, זה סוג של מבחן ליאשיהו. זה סוג של כישלון. זה כנראה, כך כנראה צריך להבין את זה. כי אם הוא לא שואל, אז כנראה הוא לא ראוי לתשובה. כך צריך להבין את זה. כלומר, זה מאוד קשה שאחרי פרק כל כך מרומם, אתה מגיע לנפילה כל כך חזקה. אז אומר לך, כתוב, זה מעשה וזה תוצאתו. ויבוא ילחם בבקעת מגידו, שנייה, ויורו היורים למלך יאשיהו. ויאמר לך לעבדיו, והעבירוני כי החולתי מאוד, והעבירו עבדיו מן המרכבה, וירכבו עריך המשנה שלו, וילכו לירושלים, וימות ויקרא כבוד. וכל יהודה וירושלים מתאבלים על יאשיהו, כולם הבינו שקרה פה משהו. ויקונן ירמיהו על יאשיהו, אומרים חז"ל על זה את הפסוק באיכה, רוח אפנו, משיח השם ילכד בשחיתותם. האמינו שהוא יהיה המשיח. ופתאום הוא נופל. זו טרגדיה קשה מאוד, כי אחרי זה כבר המלכות הידרדרה מידי. כל המלכים שעברו אחרי זה, אחריו בא יוחז, 3 חודשים, אחרי זה יהויקים היה מלך רע מאוד. זאת אומרת, הייתה פה הידרדרות מהירה. יאשיהו, בוא נאמר, היה התקווה האחרונה. וירמיהו מבין את זה. ויקונן ירמיהו על יאשיהו, ואמרו כל השרים והשרות בקנותיהם על יאשיהו עד היום. לפי חז"ל זה חלק מאיכה, פרק באיכה, כמו שאמרנו. ויתנו לחוק על ישראל. זה ממש הפך להיות מה שנקרא הספד יאשיהו קבוע, צום יאשיהו. והנם כתובים על הקינות, אולי איכה. ויתי יאשיהו וחזר כעתו לדעת השם, דבר בשנים האחרונים, הנם כתובים על ספר מלכי ישראל ויהודה. יש פה בפרק הזה, הייתי אומר, הטרגדיה היא כמעט הכי גדולה שיש במקרא. מהשיא הגדול, אלא נפילה, והנפילה הזאת לא תהיה ממנה חזרה. זאת נפילה שמובילה לחורבן. התקווה היחידה שהייתה זה היה יאשיהו, והוא עשה כל כך יפה את הפסח, ורגע אחרי זה הוא נופל. זה לא רק אחרי זה, 13 שנה אחרי זה. ורגע אחרי זה... זה 18, זהו. זה רגע אחרי זה בפרק. זה הערה נכונה, זה בשנת 18 והוא מלך 31 שנה. בדיוק. הכתוב עושה את הקישור. הוא עושה את הקישור כדי להראות לנו את הטרגדיה. זאת אומרת, תראה את השיא ותראה את הנפילה. ולפי מה שאמרנו קודם בשם חז"ל, הבעיה העיקרית הייתה שהוא הלך קדימה, אבל לא הצליח להוליך אחריו איתו את העם. איך אומרים? לא התנחל בלבבות. מה שרציתי רק להוסיף זה עוד נקודה אחת. יש לנו זמן? כן, עוד נקודה אחת אני אוסיף.
כבר שמו לב לכך, ואני חושב שזה דבר חשוב, שהכתוב פה משתמש בנפילה של יאשיהו, במוות שלו, משתמש במוטיבים שמזכירים לנו סיפור אחר. איזה סיפור זה מזכיר לכם? כשהוא אומר ויורו היורים למלך יאשיהו. אחאב, תראו כמה וכמה דברים מזכירים פה את נפילת אחאב. שם הוא נשאר שם עד סוף היום. אבל בהתחלה הוא אמר להעביר אותו. כן. אז בסוף הוא נשאר, אבל הוא אמר להעביר אותו. אבל הוא נפצע, והתחפש, כי להילחם בו התחפש. יש כמה מקומות בודדים שמדובר על התחפשות, נדמה לי רק פה ואצל אחאב. אני חושב שאין עוד המילה הזאת. אצל אחאב כתוב באותה מלחמה שהוא נפל בה ברמות גלעד גם כן שהוא התחפש. כי הוא ידע שהנביא אמר לו שהוא ייפול, אז הוא החליט להרים על הגזירה. יש עוד דבר דומה, זה ששם אמר לו הנביא שלא יעלה, וגם פה פרעה נכו כביכול משמש כשופר של השם והוא לא שומע. והשאלה הנשאלת היא, מה המשמעות של זה? מה המשמעות של הדמיון שיוצר הכתוב בין יאשיהו, על פניו זה נראה מופרך, כי יאשיהו לא היה מלך כמוהו ששב אל השם מכל לבבו, מכל נפשו, וכל מאודו. אחאב, זה אחד מהמונחים שאין להם חלק העולם הבא, אז מה, הוא הביא את עבודת הבאה לישראל. מה ראה כתוב להשוות את המלך הצדיק למלך הרשע? אז אפשר, אני חושב, לקשור את זה לגמרא במגילה, שדורשת את הפסוק, ביום ההוא יגדל המספד להם, כמספד הדדרימון בבקעת מגידון. אומר רב יוסף, אלמלא תרגום הדעה יקרא, אם בלי התרגום של הפסוק זה לא הייתי יודע על מה מדובר פה. מה אומר התרגום? כמספד אחאב שנהרג על ידי הדד רימון, וכמספד יאשיהו שנהרג בבקעת מגידון. אז מספד הדד רימון בבקעת מגידון זה שני מספדים שונים. הדד רימון זה אחאב שנפל על ידי הדד, ובבקעת מגידון זה יאשיהו. עד כאן לשון הגמרא, והגמרא אומרת התרגום הזה נאמר, נזדעזעה 400 פרסה, מי הוא זה שגילה סתרי לבני אדם? אז כולנו מכירים, אני מניח, ואם לא, אני מזכיר פה את ההספד של הרב קוק, בפטירתו של הרצל, שנכתב אחרי זה כמאמר וכלול במאמרי הראייה, המספד בירושלים, שהכל המספד בנוי על הגמרא הזאת, והוא מנסה להסביר מה הקשר בין מספד אחאב למספד יאשיהו. זה שני מלכים שהם הפכים כמעט, ולמה זה סוד, ולמה זה רמז, ולמה נסדר זה, למה היה צריך את התרגום בשביל זה, נסדר זה, ואז הוא מפתח את כל המהלך של הלאומיות הישראלית מול הרוחניות הישראלית. אחאב הוא היה מלך רשע, אבל הוא ייצג את הלאומיות הישראלית. חז"ל אומרים שהוא כיבד את התורה, בגלל שזה ייצג בעיניו את הלאומיות הישראלית, וכמו שדוד הזכיר פה אגב, כשמלך ארם אמר לו שהוא ייקח את מחמד עיניו, הוא לא רצה לתת לו, שזה התורה. אבל מה שיותר חשוב זה מה שהוא הזכר לפני רגע, שכשהוא נפצע ברמות גלעד, הוא לא התפנה. אומרים חז"ל זה דבר טוב שנמצא בו, כי הוא מסר את עצמו כדי לא להפיל את ליבם של ישראל. ויש מדרש בסנהדרין שבזכות זה הוא כן יזכה לעולם הבא. לי גלעד ולי מנשה, לי גלעד זה אחאב שנפל ברמות גלעד, בזכות זה שהוא הקריב את עצמו ברגע האחרון, כאילו הוא סידר לעצמו חלק העולם הבא, כרטיס כניסה. אז אומר הרב קוק, אחאב הוא מייצג את הכוח שדואג ללאומיות הישראלית, ויאשיהו הוא המלך שמייצג את הרוחניות הישראלית. ראינו בפרק הזה. והמספד, למה יהיה מספד גדול? המספד יהיה על זה שלא השכלנו לאחד את שני הכוחות הללו. והפירוד הזה, זה בעצם גורם לנפילת שניהם. זה לא יכול בלי לאומיות וזה לא יכול בלי רוחניות. אז הוא מוסיף שמכוח המספד הזה, כשנכיר בטרגדיה הזאת, אז אולי גם נשכיל להבין את הצורך לחבר בין שני הכוחות הללו של הכוח הרוחניות. ולכן לא במקרה הוא אומר את זה בפטירתו של דוקטור הרצל, של בנימין הרצל, למרות שהוא לא הזכיר את השם שלו בהספד, אבל היה ברור שהכוונה שלו שהוא ייצג את הכוח הלאומי, וצריך להספיד את זה שיש כוחות שדואגים לצד הרוחני ונלחמים בו כאילו שזה שני כוחות אויבים זה לזה, ולא כוחות שצריכים להתאחד זה עם זה. הוא לא הזכיר את הנקודות כאן שאני אומר כאן, אבל עכשיו אפשר להוסיף אותם כבסיס לכל המהלך הזה. העובדה היא שהכתוב, אם אני שואל איפה פה הרמז בפשט, לא בתרגום. התרגום שאומר כמספד זה לא הפשט. איפה הרמז בפשט לצד השווה שבין אחאב לבין יאשיהו? נדמה לי שזה בפסוקים עליו שקראנו כאן. רואים שהתיאור של מיתתו ממש ממש מקביל לתיאור המיתה של אחאב.
בכל המונחים, להתחפש פעמיים בכל המקרא, נדמה לי לא יותר, שפגעו בו ככה באופן אקראי, ושהוא נפצע. כי החולתי, גם כן הלשון הזאת בדיוק, זה הבסיס. אז אולי אפשר לסיים את השיעור לכך האמין בלאומיות הישראלית כמקור לעבודת השם, זאת אומרת, הוא אמר, לאליהו הוא אומר, לא אני עכרתי ישראל, כי אתה עכרת. אתה זה עוכר ישראל, כך הוא אמר. לא אני עוכר ישראל. זה אליהו אמר לו אחר כך. כן, אבל בכל אופן... למה הוא חשב שעוכר ישראל? כי הוא פוגע בכוח של עם ישראל. כן, והוא האמין בכל... בצד החיובי הוא מדבר. כן, והוא האמין בכל מאודו שהוא עושה דבר שהוא נכון לעם ישראל. רק שהוא טעה בדרך. אבל חסר לי יושיע בלאומיות. דרך אגב, אפשר היום להגיד את זה, הרצל הוא הקים את הצד הרוחני של הלאומיות הישראלית באידאה, לא בביצוע, כי הוא לא הגיע לזה, אבל בן גוריון, הוא יישם את זה בפועל. הוא ביסס את הלאומיות הישראלית מאוד, הוא היה איש תנ"ך גדול מאוד, אבל בצד הרוחני של עם ישראל, איך אומרים, יש הרבה ביקורת עליו, ביקורת רבה מאוד אפילו. היה חסר לי יושיע בצד הלאומי? לא יודע אם היה חסר, אבל הוא אומר שברגע שהצד הלאומי... זה לא היה מאפיין שלו. הוא היה מאפיין שלו, וכיוון שזה נלקח, כאילו הכוחות הלאומיים נלקחו. באופן טבעי הם נתונים, הרי הוא מתחיל מזה, שהכוח החומרי הוא באופן טבעי שייך לממלכת ישראל, כי הוא מתחיל מיוסף, משיח בן יוסף, יוסף פרשת השבוע, הוא מכלכל את עם ישראל, הוא משביר חם הארץ. בטבע זה כך, בטבע עם ישראל זה כך בנוי, שהכוח הלאומי נמצא בצד של בני רחל, וברגע שנפרדים, אז באופן טבעי זה לא מה שמאפיין, ולכן רוחני לבד, בלי הצד הלאומי, זה כביכול לא מחזיק. אז אולי זה גרם לזה שהוא משך יותר מדי קדימה, בלי שהוא יבדוק אם כולם הולכים. יש כאן טרגדיה גדולה בפרק הזה, אני חושב שזה הטרגדיה הכי גדולה במקרא הזה בפרק הזה. הרמז של השם הזה, סתם עלה לי עכשיו בראש יושיעהו, זה יא יושיענו, זאת אומרת, כביכול רק הצד הרוחני. הקדוש ברוך הוא יושיענו. אם כי תיקח בחשבון שהעין לא נמצאת בשם, וכן לא כנראה שהיא לא נפלה, אלא זה לא מהשורש של להושיע, זה מהשורש של אושיות, שהוא חיזק את המקדש. זה יותר מאלף שין כנראה. אבל היה נמצא בכל השם. אבל לא ראינו, חוץ מהמקרה הזה, שבאמת הוא מבטא איזה משהו בצד הגבורה, שהוא הולך א' לקרב עם החיילים, ב' הוא מבקש להתפנות כדי שלא יראו אותו נופל מול החיילים. לא, זה לא כתוב שזה המטרה שלו, זה לא מובלט, הוא רק להתפלט כבר חלטי. לא מובלט פה הצד של הגבורה. יש פה כאן מובלט דווקא הטעות שהוא טעה, שהוא חשב שאפשר לעצור אותו ולא צריך לעצור, אני לא רואה פה ביטוי צד של גבורה. לא, אבל למה הוא מבקש להתפנות? אתה יכול להסביר את זה בכל מיני צורות, ואדם נפצע, הוא רוצה שתפלו בו גם, זה יכול להיות גם אינטרס אישי. זה ברור מאליו שתפלו בו, מה? אולי לא ידעו שהוא נפצע, אני יודע, לא שמו לב. אני לא חושב שחייבים לפרש את זה בצד שאתה מוער, יכול להיות, אבל זה לא מובלט כאן, לכן לא הייתי בו. ברוך ה' לעולם, אמן, אמן.